69. 67. 67. 67. שאלה. 67, נו, ניסן כבר כדיה. שילמת 67? כן, רגע. לא, סגרתי. אנחנו עם עמית לימור. עמית, תני הערכת מספר, כמה אבנים תמצאי בתיק בסוף המסלול. 15. מלא אצלי, גם התיק שוקל כמו אבנים, כל הדברים שאני שמה בו. כנראה שעמית קצת יודעת ככה. Jerusalem, please retune to 87.7 for better reception. That way you don't miss a thing. 87.7 FM if you have problems hearing us in certain parts of Jerusalem. This is the all-new 93.6 RAM FM. 93.6 RAM FM, Middle East Eyewitness News. The majority of Israelis believe the Annapolis summit was a failure and... אוקיי, אנחנו פה עם גובלין, ראש טיול 67. איך אתה מסכם את היום עבודה הראשון? היה טוב, אבל היה איזה מה להשתפר. מחר נביא הרבה יותר אנשים, יהיה לנו הרבה יותר זמן לעבוד על כל הוועדות, יהיה לטיול עוד קצת דברים לראיין. שכבה גולה. לסיכום, כמה פעמים אתה חושב שנראית ככה שנראה בטיול הזה? ברור שעדיף 69 שלום, אנחנו פה עם עידן סיליו, מדריך חטא, אז הוא לא משתתף איתנו היום ביום עבודה. עידן. אפילו שאני רוצה. אני רוצה, זה לא שם. איך מתקדם החנוקיון שלכם? סבבה. זה היה עידן סיליו. וזאת הצלמת. אני פה עם איתי כהן. איתי, איך אפשר להתמודד עם הבעיה של השישיסטים והשביעיסטים? לאכול הרבה אוכל, טעים שלי. אין לי עוד מה להגיד. אני פה עם איתמר וניב. מה אתם מאחלים לשישיסטים ושביעיסטים שיוצאים לטיול? שיהיה לכם טיול בן זונה, כי זה הטיול הכי כיף בארץ. ותנסו להשיג בו כמה שיותר ולהתחבר כמה שיותר שישיסטים שביעיסטים וביניכם וזה. וזה לא חרטה, כי זה באמת ככה. וזהו, תהנו. שטיול בן זונה, באמת, אני נהניתי ממנו הכי בעולם. שישיסטים, שביעיסטים, אתם שתי שכבות שקצת צריכים להתחבר יותר. עשו את זה. ויש לי עוד משהו. ועל המחסן, חבר'ה. על המחסן! חבר'ה, אתם גדולים מדי, התפסה עוד ילד. אוקיי, אנחנו כאן עם שירה שחר. שירה, מ-1 עד 10, את יוצאת ל-67? ברור. תשאל אותה. ברור. דה. תשאל את השאלה שלהם. די, אל תשגע אותי. לא, נו.
אנחנו כאן ביום עבודה הראשון ל-67. תראו את הכמות המטורפת של האנשים שהגיעו. בן, תעשה לי ילד, בן! אוקיי, בואו נלך לראיין את אחד מהראשים של הטיול. איתי, מה יש לך להגיד על הכמות אנשים שהגיעה? אני חושב שזה ממש ביזיון יותר חזק. אני חושב שזה ממש ביזיון, ושלמור גם רוצה להגיד משהו. תראו את גדוד ח', באמת, תראו את גדוד ח' לעומת שושיות מושביות בצוות אביב, פשוט ביזיון. גובלין? אין תגובה. בזאת אנו מסיימים את שידורנו לעכשיו. לא! תתלמו גם אותי! אמר לי בתור ח' שאני זוכרת שאני וחברות שלי בכלל לא רצינו לעבור לשם, היה ממש כיף עם השכבה שלנו. וזהו, ועל השאר. אנחנו פה עכשיו עם גבי, שהוא מנסר סנד על החנוקיון. גבי, למה לוקח לך כל כך הרבה זמן? כי המסור לא מנסר. אתה אמור להיות רוסי, לא? זה בוא. זה היה גבי. אנחנו פה עם גבי שהוא מדריך ח', אז הוא באמצע יום עבודה עם חניכים שלו. גבי, כמה פעמים לדעתך... דקה ברוסית? מההתחלה, נו. נו. תעשו סרט. יואו! אתה כבר שילמת על ה-67? אתה חושב שתהנה? לא, באמת. כאילו, הולך להיות לך הכי קר בעולם. אתה באמת חושב שאתה הולך ליהנות בחרא הזה? תודה רבה. אנחנו כאן עם דן, אדווה ונומי. מה אתם מאחלים לשישיסטים ולשביעיסטים בטיול? תנו! שני מטומטמים, תראו את הדרך שאני עשיתי, כאילו. יש לי טלפון. מה? ממשיך לצלם? הלו? כן. מה? אנחנו כאן פה עם יואב בופר ועמית גצל. מה יש לכם להגיד לנו? קימי יומו. קימי יומו קוסינר. נסקר. אנחנו מדברים על נסקר. אלון סטומו, אתה הומו, אתה לא אותו הומו. רגע, הנה הילה חוטר הגיעה עכשיו. מה יש לך להגיד לנו עליו? מה במערכת שלנו, חוטר? של השבטים. כל הנפסיק לנו, חוטר. סיפור, זה היה לי הרבה כסף לשבת אביב, אנחנו נעמוד בזה, אנחנו חזקים מתאמים. ומה עם הסולם בגובה 9 מטר שנעלם לנו בשבט במחנה קיץ האחרון? הסולם האבוד נמצא אצל אבא שלי, שהוא כרגע צריך אותו לשיפוצים. חוטר, נו, לא מצחיק. אנחנו יוחזר עושים את זה לאלתר. רצינית. ורגע, מה יש לך לספר לשישיסטים ושביעיסטים שיוצאים לטיול 67? זה הטיול הכי כיף שיכול להיות, קר שם למות, אבל לא להתייאש, כיף חיים, לא לוותר על זה, לצאת כולם ויהיה טירוף בכחול לבן מהנשמה. סתם לא אמרתי. ומה את חושבת על אלונסו? על מי? אלונסו. רק מי זה פה ברחוץ לוחש לי פה להגיד דברים מוזרים שאני לא... הוא אלוף פורמולה 1. לא, הוא לא! אנחנו פה עם גבי מדריך ח' בשבט אביב ואנחנו ביום עבודה עם חניכים שלו. גבי, כמה פעמים לדעתך נראה את התחת של הראל בטיול הזה? Ну, наверное, 100 раз. Каждый день. И это будет очень красиво, потому что я думаю, что это очень хорошо, что он это делает. Это показывает, как он большой час от нашего шахбага, можно сказать. זה היה גבי. ממש קרובים לסיכום הנתונים שלנו והשישיסטיקות. נקראות על ידי בן הרבוב, המתמטיקאי המשוגע, טורלל, אידיוט קצת, ובקרוב התוצאות. זה היה גובלין. הנה אורטל אחרי שהיא שתתה מהכוס שלה. אורטל, איזה ועדה? אני בוועדת הפעלות, יש! אנחנו כאן עם נציגים מוועדת הגאווה, עמרי גלור וטינס. כן. זה הולך להיות טיול מטורף, בארץ אתה שמן,
זה הולך להיות טיול מטורף, בחיים שלכם לא ראיתם טיול כזה. מה לגבי תעלול? הולך להיות השנה תעלול. תעלול, מה הולך להיות לגבי תעלול? אוקיי, זו הייתה ועדת גאווה.